פרק נון תת. הן לא קצרה יד אדוני מהושיע ולא כבדה אוזנו משמוע, כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם וחטאותיכם הסתירו פנים מכם משמוע, כי כפיכם נגואלו בדם ואצבעותיכם בעוון, שפתותיכם דיברו שקר, לשונכם עוולה תהגה. אין קורא וצדק, ואין נשפט באמונה, בטוח אל תוהו ודבר שווא, הרוע מל והולד אבן. בצי צפעוני ביקעו, וקורי עכביש יארוגו. האוכל מבציהם ימות, והזורה תבקע אפעה. קוריהם לא יהיו לבגד, ולא יתכסו במעשיהם, מעשיהם מעשי אבן, ופועל חמס בכפיהם. רגליהם לרע ירוצו, וימהרו לשפוך דם נקי. מחשבותיהם מחשבות אבן, שוד ושבר במסילותם. דרך שלום לא ידעו, ואין משפט במעגלותם. נתיבותיהם עיקשו להם, כל דורך בה לא ידע שלום. על כן רחק משפט ממנו, ולא תשיגנו צדקה, נקווה לאור והנה חושך, לנגוהות באפלות נהלך. נגששך העברים קיר, וכאין עיניים נגששה, כשלנו בצהריים כנשף, באשמנים כמתים. נהמק חדובים כולנו, וחיונים הגו נהגה, נקווה למשפט בעין, לישועה רחקה ממנו. כי רבו פשענו נגדך, וחטאותינו ענתה בנו, כי פשענו איתנו, ועוונותינו ידענום. פשוע וכחש באדוני, ונסוג מאחר אלוהינו, דבר עושק ושרה, הורו והוגו מלב דברי שקר. והושג אחור משפט, וצדקה מרחוק תעמוד, כי חשלה ורחוב אמת, ונכוחה לא תוכל לבוא. ותהי האמת נעדרת, ושר מרע משתולל, וירא אדוני וירע בעיניו, כי אין משפט. וירא כי אין איש וישתומם, כי אין מפגיע, ותושע לו זרועו, וצדקתו היא שמחת הוא. וילבש צדקה כשריון, וכובע ישועה וראשו, וילבש בגדי נקם תלבושת, ויעת כמעיל קנאה, כעל גמולות, כעל ישלם, חמה לצריו, גמול לאויביו, לאיים גמול ישלם. ויראו ממערב את שם אדוני, וממזרח שמש את כבודו, כי יבוא כאן נהר צר, רוח אדוני נוססה בו. ובא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב נאום אדוני. ואני זאת בריתי אותם, אמר אדוני, רוחי אשר עליך, ודברי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר אדוני, מעתה ועד עולם.